שלום, ברוכים הבאים. כבוד השר לקליטת העלייה, חבר הכנסת זאב בוים, ידידנו, סגן יושב הכנסת, חבר הכנסת יצחק זיו, חברי סגל דיפלומטי של מדינות בעלות הברית, Excellencies, Dear Friends, Members of the Diplomatic Corps, ראשי ארגוני הלוחמים הוותיקים, הפרטיזנים וחברי המחתרות, מתנדבי היישוב לצבא הבריטי, נכי המלחמה בנאצים, אותו ארגון שלצערנו איבדנו את ידידנו היקר אברהם כהן, שכה פעל במסירות לקיים הזיכרון וכיבוד הלוחמים, שרידי השואה שנמצאים איתנו כאן, חסידי אומות העולם, לוחמים יקרים, קציני, מפקדי וחיילי צה"ל. אחים לוחמים, סגן אלוף נחום פייחובסקי, מפקד חטיבת חי"ר 164 בצבא האדום, הסתער בראש לוחמיו בחודש מאי 45 בברלין, להתקפה אחריי, לכבוש את הרייכסטאג, פקד בקול רם. הם התקדמו עוד כמה עשרות מטרים אחרונים בדרך לקראת הרייכסטאג, פגז גרמני התפוצץ לידו, הוא נפצע קשה בפעם השביעית במלחמה. הרייכסטאג נכבש, גרמניה הנאצית קרסה ואיתה קרסו כל מדינות הציר. ב-31 במאי 45 הוענק לנחום פייחובסקי עיטור גיבור ברית המועצות. לוחמים יקרים, נחום היה לוחם אחד בשרשרת ארוכה של 1.5 מיליון לוחמים יהודים שלחמו בשורות הצבא האדום, הצבא הבריטי, הצבא האמריקאי ובשאר צבאות בנות הברית, כלוחמים תחת דגל עברי וכיהודים ללא דגל של מדינתם. יחד איתם לחמו מיליוני לוחמים של בעלות הברית. אתם הלוחמים הנמצאים איתנו כאן, לחמתם את המלחמה הצודקת ביותר, מלחמה שעיצבה את ההיסטוריה של אירופה והעולם כולו. אתם עצרתם את הצבאות של היטלר ומשתפי הפעולה שרצו לקבוע סדר עולמי חדש ולהרוס את הערכים האנושיים שהם בסיס קיומנו. ניצחונכם הכריע את כיוון ההתפתחות של ההיסטוריה של המין האנושי כולו, ואתם ראויים להכרה בהכוונת זכות היסוד של האדם לחופש ולחירות. כאשר אתם לחמתם בצבאות בעלות הברית, ניהלו הגרמנים הנאצים ומשתפי הפעולה הרבים את המלחמה הנוראה להשמדת כל בני העם היהודי. אתם לחמתם בחזית ובני משפחותיכם נרצחו בעורף הכבוש על ידי הנאצים. מיליוני לוחמים בצבאות בעלות הברית נהרגו במלחמה, באותה מלחמה צודקת על דמוקרטיה וחירות האדם, ועם זכרם אנחנו מתייחדים היום ומצדיעים לנו, להם כאן ביחד היום. מורשת הלחימה שלכם משמשת לנו מקור להזדהות ולאמונה גדולה ברוח האדם. אנחנו כאן היום חוזרים ומבטיחים לכם מירושלים כי נספר את סיפור גבורת הלוחמים לכל בני הדור הצעיר. הערכים שלמענם לחמתם משמשים כדגל במדינה יהודית דמוקרטית השואפת לשלום, אך יודעת היטב שכדי לקיימו צריך לפעמים גם להיות מוכן להילחם. היו ברוכים.